Via Center Promenade, Museum Collections, Contemporary Exhibition, Shrine Books, Deathly Scroll. This is there was a nano smallest fiber in the world. באמצעות האיזמייל שלנו, כמעט לא ממוקדת, אנחנו יכולים היום לכתוב בערך מיליון תחי טקסט. הקשר בין ענן התנ"ך לחד הספר יוצא דופן. היצירה החדשה הזו, שנוצרה באמצעות טכנולוגיה משוכללת, ומכילה את אותם המילים בדיוק. אותם המילים הרשומות כאן, במגילות הגנוזות, שנוצרו במדבר יהודה לפני יותר מ-2000 שנה. זו טכנולוגיה שעוסקת באבני הבניין של היקום שלנו. כפיזיקאים אנחנו עוסקים ביסודות הטבע, אטומים ומולקולות. ההבנה והשליטה שלנו ביסודות האלה מאפשרת לנו ליצור חומרים חדשים שלא קיימים בטבע. גודלה של מולקולה הוא בערך ננומטר אחד, וגודלו של אטום הוא כעשירית מזה. כדי להבין את סדרי הגודל, היחס בין ננומטר למטר שווה ליחס בין הגודל של הגבול הארזות לבין הגודל של כדור הארץ כולו. קוטר מולקולת DNA עומד על 2 ננומטר ומכיל את הוראות ההפעלה של כל צורות החיים על הכוכב שלנו. לו ידענו לאחסן מידע בצפיפות השווה לזו המאוחסן המידע ב-DNA, יכולנו לקבץ את כל המידע שיצא למין האנושי, הכל, בתוך נפח שתופס את קוביית סוכר. ננו-תנ"ך יצר כחלק מדיון בשאלה עד כמה ניתן למזער, ובפרט עד כמה אנחנו בסופו של דבר יכולים לדחוס לתוך איזשהו נפח נתון. התנ"ך מורכב מ1,200,000 אותיות, הצלחנו לחרות את כולו על משטח בגודל של גרגר סוכר. תהליך הכתיבה עצמו נעשה על ידי מקל ממוקדת של יונים. בכל מקום שהאדמה עמדה, היא מייצרת שקט אחר. פשוט מעיפה את אטומי הזהב שהיא פוגשת, וכך חושפת את הסיליקון של האדמה. כשאנחנו חושפים את הסיליקון, הנקודה הזאת כהה, נראית שחורה, בעוד שהרקע מסביב נראה בהיר. כדי לכתוב טקסט, בפרט